יש מקום רחוק אחרי הים, שם החול לבן הבית חם, שם השמש מאירה מעל את השוק הרחוב והנמל. הבית שם אחרי הים, אני זוכר בליל שבת הנר דולק לאוויר, מביט בי ושותק. זה מקום רחוק, מקום נפלא, שם מכל חלון שומעים תפילה. בחצר הבית אם ובת, בתנור עופות חלון שבת. הבית שם אחרי הים, את העיניים של אבי שם לא אשכח. איך מביט אל המזרח. זה מקום אשר נשאר רחוק, בלי שירי שבת, תפילה וצחוק. סמטאות צרות מול ים גדול, ובתים ריקים בוכים בלי קול. הלב עוד שם אחרי הים, אני שומע כל תפילה מבית ריק. יש מקום אשר נשאר הרחק. לכל מקום אשר אליו אברח, ישנו מקום שלא אשכח אותו תמיד. היא רוצה בעולם טיול עם שק שינה, לא אכפת לה כולם גם אם יתנו מתנה. אתן לה שושנים, צרור דובדבנים ושירים מנגינה, הזמנה לחתונה. אתן לה שושנים, צרור דובדבנים ושירים מנגינה, הזמנה לחתונה. הזמנה לחתונה. הזמנה לחתונה. הזמנה לחתונה. בני היקר, מזל טוב ליום הולדתך 50. איך שהזמן עובר שנהנים. אני אוהבת אותך. אני אומרת את זה פה לפני כולם, ואתה כל הזמן רצית שאני אגיד את זה, אז הנה אני אומרת, לא בפרטיות, לפני כולם שאני אוהבת אותך. אתה אבא נהדר, בעל נהדר, אח נהדר, וכל מי שמכיר אותך, אני מאמינה בלב שלם שאוהב אותך. ואם העולם היה, אם האנשים היו חצי ממה שאתה, אז העולם היה נראה אחרת. אז שיהיה לך מזל טוב, וניפגש ליום הולדתך ה-60 עד 120. אוהבת אותך, אשתך. לחתונה. הזמנה לחתונה. ונתת לנו אהבה, תקווה בלב וגם שמחה. אבא אני אוהב אותך ואלך בדרכך. אבא היקר שלי, רציתי לאחל לך רגע גיל 50 המון מזל טוב.
להגיד שאנחנו אוהבים אותך כמשפחה, ואני במיוחד אוהב אותך. גידלת ילדים לתפארת. אני רוצה לאחל לך קודם כל שיהיה לך המון בריאות בהמשך החיים, שתהיה רק מאושר, ושכל מה שאתה נותן לאחרים שיחזור אליך, ושתדע שאנחנו באמת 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 אוהבים אותך. תודה. מזל טוב, הגעת לגיל 50, אתה כבר בחור. ולרגע אחרי גיל 50 רציתי להגיד לך שהצלחת, כי הגעת למצב שיש לך 3 בנים שמעריצים אותך כל כך ואוהבים אותך כל כך ומעריכים אותך, והשאיפה שלהם בחיים זה בעצם כל המטרה זה להגיע לאיפה שאתה עומד היום, כי אתה בן אדם נדיר, לא רק אבא, יש בך מעלות שאין בכל בן אדם, ואנחנו זכינו בך. אז לרגל יום ההולדת 50 רק רוצה להגיד שאני אוהב אותך, שאני גאה בך, ומזל טוב. בית חם אוהב ומשפחה, לעולם טהור של אהבה גידלת, וזה הזמן שלי לשיר לך. אלוקים אתה מושלם, שמור לי עליו. מזל טוב, עד 120. אני אוהב אותך מאוד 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 מאוד, אתה אבא יחיד במינו. אני מאחל לכל אחד בעולם הזה אבא כמוך, דואג, תומך, אין כמוך, תמיד עוזר, אף פעם לא נח, תמיד בשביל כולם, והיום, הערב אנחנו בשבילך, אני אוהב אותך מאוד מאוד, עד 120. ונתת לנו אהבה, תקווה בלב וגם שמחה, אבא אני אוהב אותך, ואלך בדרכך, ונתת לנו אהבה, תקווה בלב וגם שמחה, אבא אני אוהב אותך, ואלך בדרכך. קבל הכל בנחת רוח, ואם קשה עברנו כל מכשול, חלום תשובה לכל אדם פתוח, כי רק אלוקים הכל יכול. אלוקים אתה מושלם, שמור לי על אבא שלי לעולם, ונתת לנו אהבה, תקווה בלב וגם שמחה, אבא אני אוהב אותך, ולך בדרכך, ונתת לנו אהבה, שמחה בלב וגם תקווה, אבא אני אוהב אותך, ולך בדרכך, ונתת לנו אהבה, תקווה בלב וגם שמחה, אבא אני אוהב אותך, ולך בדרכך. ולך בדרכך, ונתת לנו אהבה, תקווה בלב. שלום בני, מזל טוב ליום הולדת 50, שיהיה לך הכל טוב, אתה בן אדם טוב, תזכה כל הטוב של ילדים, תזכה נכדים, אתה אוהב ילדים, תהיה בריא, כל טוב, אלוהים ייתן לך מה שאתה כזה. בני, שלום לך. אני מאוד רוצה לברך אותך. אין כזה דבר שמישהו לא אוהב אותך. כל מי שמכיר אותך, כולם אוהבים אותך. אתה עושה הכל והרבה בשביל האחרים.
ושנוכל תמיד להיות לצדך ולא ניפרד אף פעם. שנהיה תמיד יחד ותמיד נצעד יחד. שתבורך ותהיה בריא ושלם. תודה. לאחי היקר, אני אוהבת אותך הכי הרבה בעולם. קודם כל אני מאחלת לך הרבה בריאות, שאלוהים ישלח לך הרבה בריאות. נחת עם הילדים, עד 120. אתה אבא נהדר, אח טוב, בעל מקסים. שיהיה לך כל טוב, כל מה שאתה רוצה, כל מה שאתה מבקש מאלוהים, שיהיה לך. והרבה הצלחה בחיים. מזל טוב דוד בני, הרבה אושר, בריאות, שגשוג, אהבה, כל מה שאפשר לאחל אני מאחל לך ביום הולדת הזאת. אנחנו אוהבים אתכם מאוד מאוד ומתגעגעים אליכם. עד 120, המון בריאות, אושר, פרנסה, הצלחה, נחת וכל טוב. ביחד עם המשפחה המדהימה שלך. הנה גם דילן פה רוצה להגיד לך מזל טוב למרות שהוא קצת יושן. אבל אנחנו מאחלים לכם כולנו הרבה מזל טוב. מאוד מתגעגעים אליכם. ומקווה שנראה אתכם בקרוב מאוד. נשיקות. אוהבים אתכם. ביי ביי. בני, אנחנו רוצים לאחל לך מזל טוב, הרבה אושר, הרבה הצלחה. נחת מהילדים. ברור. נכדים בקרוב בעזרת השם. אמן. הרבה נכדים, המון. אתה מספר אחד ומגיע לך רק טוב בחיים. אנחנו אוהבים אותך מאוד ואני ביום הזה רוצה לאחל לך הרבה אושר והרבה הצלחה ושבקרוב יהיה לך נכדים כמו שגידלת אותנו והבאת באח האושר ככה שתעביר את זה הלאה. אנחנו אוהבים אותך מאוד ושיהיה לך המון אושר והרבה בריאות. מזל טוב. דוד שלי היקר, המון מזל טוב. רגע יום הולדתך 50. גיל הזהב כמו שאומרים. וכן, אתה רק הולך ומשתבח עם השנים לא מזדקן. אני מאחלת לך את כל האושר שבעולם. מגיע לך את כל הטוב שאדם יכול לבקש לעצמו. אתה בן אדם מדהים, בן אדם שאין שני לו, פשוט ככה. אני אוהבת אותך ואני אוהבת את כל המשפחה שלך, את כולכם, ואני מאחלת לך שתהנה מכל רגע ביום כל כך מיוחד שלך ובכלל במשך חייך. ואני אוהבת המון. מזל טוב. בני, אתה גדול מכולם, יש לך מזל טוב במולדת. תצליח, תמשיך ככה ותגיע גדול יותר גדול ממה שיש. מזל טוב, עד 120. לבני מזל טוב, עד 120. הרבה בריאות, שאלוהים ייתן לך הרבה בריאות. כמו שאתה בן אדם טוב, אוהב לעזור לכולם, להיות בשביל כולם, פחות חושב על עצמך. הגיע הזמן שקצת תחשוב על עצמך, שתהיה בריא, שתמשיך להיות בן אדם טוב כמו שאתה, שעד 120, שיהיה לך כל טוב, תהיה בריא. דוד בני, מזל טוב. המון מזל טוב. אתה כבר בן 50, ושיהיה לך רק עוד הרבה שנים של בריאות ואושר, ותהנה מהמשפחה, ושהילדים יביאו נכדים, בעזרת השם חמודים כאלה. ועכשיו את נזכרת לשיר? יום הולדת. תגידי מזל טוב, תגידי מזל טוב. מזל טוב דוד בני. מזל טוב. מזל טוב לבני, אתה בן 50 היום, עד 120, אושר, בריאות, שהילדים יהיה להם גם אושר ובריאות, פרנסה טובה. מיטל? מזל טוב עד 120, הרבה אושר, הרבה בריאות, שהאהבה בינך לבין תמר תמשיך ותפרח. ובעזרת השם בחתונה של הילדים שלך ושתראה נכדים ותהיה מקסים איתם כמו שאתה עם כל הנכדים של המשפחה. את קונת לזה נראה לי. כן, ועכשיו אושרי יגיד משהו, תגיד מזל טוב. תגיד מזל טוב. תגיד מזל טוב. טוב. תגיד מזל טוב. בקול. תגיד. תן לו נשיקה באוויר. כל הכבוד. מזל טוב. לבני, אתה אוהב את בני, נכון? בני, המון מזל טוב. גיל 50 זה גיל מאוד יפה, שתמשיך עד 120 תהיה בריא. תהיה בריא, אמן. בני היקר,
אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב מכל הלב ליום הולדתך ה-50. אני מאחל לך בריאות ואושר וברכה בכל מעשה ידיך. אתה איש רב פעלים, יש לך הרבה כישרונות, וברוך השם אתה לא מתבייש לשתף את כולם בעזרה שלך, בתמיכה שלך. אומרים שאנשים ישרים והגונים זה ניכר, לא צריך לפרסם אותם, שמים לב לפי המעשים שלהם. ברוך השם, רואים ומרגישים כמה אתה אוהב לעזור, כמה אתה איש טוב. אני מאחל לך הצלחה, שתמשיך להיות כמו שאתה, בהצלחה עם הילדים והנכדים בעזרת השם, אושר לכל המשפחה. בני, מזל טוב לרגל יום הולדת 50. אני מאחל לך אושר, הצלחה, בריאות, ושתישאר כמו שאתה, בן אדם טוב וישר. היי בני, וואי, 50. איזה גיל. אני קרובה לשם. אני מקווה שנרגיש טוב בגיל הזה. אני רוצה להגיד לך שאתה בן אדם מאוד מאוד מיוחד. כל המשפחה מאוד אוהבת אותך. גם המשפחה שלנו וגם המשפחה של אשתך, אני בטוחה. תמשיך להיות כזה עד 120, או עד 100 כמו 20, או עד 100 עם בנות 20, מה שאתה רוצה, אם אתה מרתוק שלך. להתראות. בני, המון מזל טוב ליום הולדתך ה-50. תמשיך להיות מקסים, אוהב, נותן, ואחלה בן אדם. ושיהיו לך אחלה חיים. תודה על כל מה שאתה עושה לי ולילדים. מזל טוב. בני, אני אוהב אותך, אתה משחק איתי הרבה עם רוני ורז. שיהיה לך מזל טוב. שיהיה מזל טוב ואושר. רוני, תגידי לבני מזל טוב. תסתכלי עליי. יש לבני יום הולדת, תגידי לו מזל טוב. תגידי לו. בני, מזל טוב ליום הולדת 50, אני מאחל לך הרבה בריאות, הרבה אושר, הרבה נחת. שיהיה לך את כל הדברים הכי טובים שיכולים להיות בעולם. אתה בן אדם טוב, כולם אוהבים אותך, והרבה מזל. בני, מזל טוב, עד 120. כמו תמיד אני חושב שאתה דוד הכי טוב. אני נהנה מכל פעם שאני איתך, אתה מצחיק, אתה אוהב ילדים, אתה תמיד משמח את כולם. מזל טוב, עד 120, הרבה הצלחה, אוהב אותך בן. בני, מזל טוב, עד 120, זכית ליובל, עד 120 שנה, בריאות, אושר ואושר, שיהיה לך הצלחה בחיים האישיים, לך, למשפחה, לילדים, רק טוב שיהיה לך. תהיה בריא. שלום בני, מזל טוב, ברכות חמות מכל הלב, שתהיה בריא, שתהיה מאושר, שמח, שתגשים עוד את כל מה שאתה רוצה להגשים, שיהיה לך טוב בחיים ואוהבים אותך מכולם. בני, המון המון מזל טוב לרגל שנת היובל שלך. רק אושר, בריאות, הצלחה, נחת מהמשפחה, המון המון אושר וכיף, ושתמשיך להיות מקסים כמו שאתה. אוהבים אותך. היי בני, יום הולדת שמח. שלום, מאחלים לך המון אושר, בריאות, הצלחה, כל מה שאתה מאחל לעצמך. תחיה חיים ארוכים ומלאים, והרבה מזל, הרבה בריאות, וזהו, אוהבים אותך. מזל טוב. מזל טוב. בני, מזל טוב לכבוד יום הולדת ה-50 שלך, אושר ואושר, הצלחה, שתמשיך להיות בן אדם נחמד ומצחיק כמו שאתה, שכל מה שאתה תתחיל פשוט. בני, רציתי קודם כל להגיד לך הרבה תודה, שתמיד עזרת לי ונתת לי להרגיש בבית. רציתי לאחל לך שהאושר שאתה מעניק לכולם וכל מה שאתה נותן לכולם, שיחזור אליך, ואני בטוחה שזה יקרה. אתה בן אדם מאוד מאוד מיוחד, טוב לב, ואני לא אוהבת תותים, אז תפסיק לקנות לי תותים. ואני מאחלת לך, הכי חשוב, בריאות כמובן, אהבה, נחת מהילדים, סוף סוף, שתהיה מאושר, שכל מה שתרצה יתגשם בכל התחומים, וזהו, מזל טוב. בני, המון המון מזל טוב, עד 120, מאחלת לך הרבה הצלחה, אושר, בריאות, והכי חשוב, תהנה היום. אתה יודע, תהיה כמו שאני צריכה, ואל תיתן לי מנוחה, אמתח אותך עד שתשתגע. את כל מה שנשאר מהכוח שנגמר, אשמור לי למחר, לעוד יום נהדר. את כל מה שנשאר מהכוח שנגמר, אשמור לי למחר, לעוד יום נהדר. תמיד ידעת להקשיב ולענות
או בקשה לשקט ושלווה. יש דמעות על השטיח והלב כבר לא יכול לסבול, ועכשיו אני חוזרת לבקש את כל מה ששייך לי. לא מצטערת, זה הזמן שלי לצעוק בחזרה. אני אדאג שיהיה לי טוב, יהיה לי טוב. יום הולדת היום, הולדת היום. נמשיך. זהו! מה, נגמר כבר? אבא, אל תשכח, תירגע, תשב, לכולם יש מה לאכול, לכולם יש תשתיה, לא צריך להכין לאף אחד על האש. הערב הזה, אתה יושב ונח, אנחנו מכינים בשבילך. אני חוזרת לבקש את כל מה ששייך לי, לא